הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס עמודים קפ"א עד קפ"ג. אנחנו נמצאים בעמוד קפ"א באות תס"ד. מאמר מ"ו-ת סימנה דמלאך המוות. שואל, מהי חמה? חמה מם. אות דה דה וטס ברקיעה, ודאו סימנה דמלאך המוות. דוויה להתבנה באות וו ואות תף. מה עבד פנחס? דאבה מתלבש ביצחק. כדי נטיל האור אות מם, וחטף לי, וחיבר לי בהדי. כיוון דחמה מלאך המוות, דפנחס חטף לי, להאומם בהדי, מיד תו לאחור. שואל, שכתוב ויר פנחס וגומר, ויקח רומח וגומר. מה ראה? כתוב ויר פנחס. הוא משיב, ראה, פנחס ראה את האות מם. שעוד זו הייתה אפה ברקיע, ועוד זו היא סימן של מלאך המוות. אשר המם רוצה להיבנות עם אות וו ואות תף, ותהיה הצורה של מם וו ותף מוות. מה עשה פנחס שהיה מתלבש ביצחק? אז לקח אותה המם וחטף אותה. ממלאך המוות וחברה עמו. כיוון שראה מלאך המוות שפנחס חטף את האות מם, מיד חזר לאחור, כי אם אין לו את המם, אז הוא לא יכול להרוג יותר, כי הוא צריך מם ואב ותף כדי להרוג. עוד תף סמך חי. עוד תף סמך חי. מה הייתה אמה בגין דחת קנה בליבי פנחס התלבש ביצחק, והסתלק למאה ובחושבנה רש חט. ואחי סליק שמי רש חט ואחי סליק יצחק. כמה דחמה לאט מהם טס ברקיעה, חטף לב וחיבר לבעדי והתאבד מיד רמח. הדאו דכתיב ויקח רומח בידו. שואל, מהו הטעם של הדברים? הוא משיב. משום שפנחס קינה בליבו, נתלבש ביצחק, ונתעלה להיות בחשבון רש חט. 208, פנחס עם יוד, כך עולה בגימטריה 208, וכך גם עולה גימטריה של יצחק. כיוון שראה אות מם מעופפת ברקיע, חטף אותה וחיברה עמו, ונעשה מהרש חט, יחד עם המם, נעשה רומח. כי המם נתחברה עם הגימטריה רש חט שבשמו, ונעשה הצירוף, רומח. זהו שכתוב, ויקח רומח בידו. זה מה ששאלנו בהתחלה, מה הכוונה ויקח? אומר כתוב, ויקח רומח בידו, זה הכוונה שלקח את המם, התלבש ביצחק ולבש את בחינת המם הזאת עם הגימטריה רש חט ונהיה רומח. זה נראה קצת מוזר שלוקחים גימטריה של שם אחד ולוקחים איזה אות מם שעפה באוויר ומזה עושים רומח. צריך להבין את זה קצת יותר פנימה, בואו נראה את המשך ההסבר וננסה להתחקות קצת מה רוצים ללמד אותנו כאן. עוד תף סמך וו. עוד תף סמך וו. בגין דעות מם אבא סימנה קדמה לאדם הראשון למבנה מוות על אלמה. בגין דעדה אבא טס על רשע דאדם בשעתה דכתיבה תיקח מפריו. מם פריו, ואבא מחכה וו תף. בזימנה דכתיב ותאכל ותיתן ותפקחנה, כדי נתבנה מוות על אלמה. משום שאות מם הייתה סימן הראשון לאדם הראשון לבנות מוות על העולם. משום שאות זו עפה על ראשו של אדם, בשעה שכתוב, ותיקח מפריו.
מי פיריו הוא אות מם, פיריו. והמם הייתה מצפה אל האותיות ואבטף, בזמן שכתוב, ותאכל ותיתן, ותיפקח לה. בכל המילים האלה, ותאכל ותיתן ותיפקח לה, אנחנו רואים שיש את האותיות ואבטף בהתחלה. וכשהמוות הזאת פגשה את הוואבטף הזאת, אז נבנה המוות על העולם. איפה? עוד מזמן אדם הראשון. את המוות הזו הוא תיקן, אדם הראשון מבחינתו, אבל מבחינת העולם עדיין צריך לתקן. תף סמך זין. עוד תף זמך זין. תף סמך זין. פנחס אבי חמל לאשתה, הוא עד מם. תאיס על רישיון די ישראל, והאי חמלה. חמד יוקנה דמם פתוחה. מל ידמה. כמה דחמלה, אמר אב עדיי, סימנה דמלאך המוות. מיד חטף לה. עד קר עלה שמה מפורש ונחית לאי עת לגבי. ומה דאב הרש חטא, הצריף, רמח, כדן ויקח רומח בידו. ועל דקתיב מעל בני ישראל בקנאו את קינתי. דקנה לשמה קדישה, דאב ומחברין לה ברשו אחרה. בתוכם. מהי בתוכם? בגין דאב האזיל ועל בגו כמה אוכלוסין, כמה רב רבן ומסר גרמל למותה בניו, אבל בתוכם בתוך מהם, בתוך מהם אב ההוא קינה דקנה. וכן פנחס היה רואה אותה, אותה אות מם, זאת שהיה עוד באדם הראשון, שהייתה אפה על ראשם של ישראל, אז הבין שיש פה מוות ששורה על עם ישראל. איך ראה אותה? ראה צורת מם פתוחה מלאה אדם. כיוון שראה אותה, אמר, הרי ודאי היא סימן של מלאך המוות. מיד חטפה. והזכיר עליה שם המפורש והוריד האות אצלו. איך לא פחד למות? בגלל שם המפורש. מה שהיה פנחס בגימטריה רש חטא ונתחברו אתה האותיות רש חטא עם המם ונעשה צירוף רומח שכתוב ויקח רומח בידו. אז מאיפה היה לו הכוח לזה? כיוון שהוא חיבר את המם עם קדושה. כי רש חטא זה קדושה די יצחק. ועל זה כתוב, מעל בני ישראל בקנו את קינתי. כי קנה לשם הקדוש היו מחברים אותו ברשות אחרת. בתוכם. מה הוא בתוכם? הוא משיב. משום שהיה הולך ונכנס בתוך כמה המונים, בתוך כמה גדולים הוא מסר עצמו למיטה בשבילם, כדי להצילם. על כן כתוב בתוכם, כך נכנס פנחס, להציל אותם. אבל סוד הדבר בתוכם הוא אותיות בתוך מם. בתוכם אותיות בתוך מם. כי בתוך מם הייתה אותה הקנאה שקנה. במה הוא קנה? הקנאה הייתה... הקנאה הייתה לשם השם, לקדושה. מדוע? עשית רעך, לוקח את המם, השייכת לקדושה. ועם אותה מם, עשה רומח, כשהצטרפה לשמאל דקדושה, שנקרא יצחק. ועם צירוף זה, הרג את זמרי וכוזבי. אז מה, לא הלך עם חרב כזאת ארוכה? מדובר על דברים רוחניים, לא מדובר על דברים גשמיים.
לכן מפרש לנו את זה באופן זה, שנבין שיש פה דברים עליונים, ולא רק סיפור לסרט. ביור המאמר מבאר לנו בעל הסולם. עניין אות מם וו ותף. מה זה האותיות האלה, מם וו תף, שנותנות לנו צירוף של מוות? הוא אומר, כבר נתבהרו היטב לעיל, בהקדמת ספר הזוהר, באות רשיות ב', רשיות ג', במאמר של אותיות דאמנון הסבא. אשר המם היא בחינת הזכר דסיטרא אחא. דיינו דינים דדחורה, המתגלים עם החוכמה. התף היא דינים דנוקבה, דיינו דינים דמנעולה, שממנה באה המיטה. והוו הוא יסוד המחבר את המם והתף, את הדינים דדחורה ודינים דנוקבה, שזה וו החיבור. הוא יסוד המחבר, ולא נגזר המוות על העולם מטרם שנזדווגו בית האותיות אלו מם ותף על ידי הוו. כי אז המנעולה, אז כשהתחברו, קיבל כוח להמית את החי. המנעולה, מלכות שנגנזה ברדלה, קיבלה כוח להמית את החי, כאשר התחברו המם והתף. זה שכתוב, בגין דעות וו, סליחה, בגין דעות מם וכו', הווה טס אף על ראשי דעי אדם, על הראשים של בני ישראל. שאלת תכתיב, ותיקר מפריו. מה זה ותיקר מפריו? מם, פריו. מי פריו? כי עץ הדעת עושה עוד מלכות מבחינת השמאל. בסוד החד היה שהמשיך החוכמה שבא מלמעלה למטה, כרצונם של סם ונחש שפיתוהו לקבל את האור ממעלה למטה, כאילו זה גמר תיקון. וכיוון שהתחילה להמשיך, מיד נגלו הדינים דדחורה של הסתרה אחר שהוא סוד מהם, שאף על ראשו של אדם הראשון. דיינו הגר שלו שנקרא ראש. וזה שכתב בשעת הדכתיבה, תקרא מפריו, מהם פריו. דיינו בשעה שהתחיל להמשיך החוכמה, שהוא סוד הפרי, מלשון פריה ורבייה, לשון אפרים, שזה מדרגת חוכמה, שזה הסוד הפרי. בעצת הנחש, אז נתגלה המם. שמי הוא המם? הוא הזכר, זה קליפה. אמנם, הזכר זה קליפה אין בכוחו להמית, כי המוות בא מצד הנוקבה, הטף, שהיא המנעולה. זה שכתב, והווה מחקר. וטף, שהווה וטף היו מחכות. הם היו צריכים לתתמם כדי להרוג. שהמם הייתה מחכה לאותיות וו תף, שננו כבר דסיטרא אחא. רגע, סליחה, רגע. אמר לנו למעלה, המם הוא בחינת הזכר, התף הוא בחינת דינים דנו כבר. אז המם הייתה מחכה. למי? המם, שהיא הזכר, הייתה מחכה לאותיות וו תו שאין לנו כבר דסיטרא אחא, שממנה באה המוות. אבל מתי באה המוות מהנו כבר דקליפה, שהם וו ותו, אחרי שמתחברת עם המם. זה שכותב בזימנה, דכתיב, בזמן שכתוב, ותאכל וו תו, ותיתן וו תו, וכו'. התבנה מוות על העלמה. כי בסוף האכילה, דהיינו בסוף ההמשכה, נגלות הוו תף,
סוד הכתוב, לפתח חטאת רובץ. ואז נזדווגה המם עם הוו תף, הוא בא מיטה לעולם. וזה שכותב, בעוד תף סמך זין, פנחז וחולה, חמה דיוקנה ראה את הצורה דמם פתוחה, מליה דמה, ראה את האות מם פתוחה מלאה בדם. דהיינו מלאה דם תמה, שסוד המשכה ממעלה למטה נקראת דם תמה, דהיינו מחמת האבון של פאור, שהיו עובדים לפאור. ושם היה רואה צורת מם, שהדינים דזכר דסיטרחה, מחכים להזדווק גמנו כבר דסיטרחה, שובב תף ולהבים איתה. מה הוא היה רואה? ראה פנחס שהחיבור בין הזכר דנקבה, סליחה, הזכר דסיטרחה, לא הזכר דנקבה, הזכר דסיטרחה, שהוא מם מחכה ומחפש חיבור לנוקבה שלו, שם וו תף, וו ותף. המעשה של עבודת הפאור, שהוא הביזוי של כל דבר, ועניין הביזוי מביא מוות לעולם, ובעיקר ביזוי הקודשים, שהיו מבזים את האליל שלהם, היו פוערים עצמם כנגדו, ועושים את הדברים, את כל צועתם משליחים לפני המלך, והיו אומרים, אנחנו יכולים לזלזל בהכל, שום דבר, אנחנו לא עושים חשבון לשום דבר. זה דומה קצת למצעדי גאווה. אם אנחנו גאים בזה שאנחנו עובדים על פי תאוותנו, זה קצת דומה לפאור, שזה מביא מוות לעולם. ראה זה, חמד יוקנה, ראה את המם פתוחה הזאת, אומר, אני מבין שעכשיו כשעובדים ככה לפאור, שעובדים רק לתאווה האישית ואומרים, הכל מותר, מותר לבזות את כל הקדושים בשם התאווה. מיד חטף לידיים שחטפה את המם הזו מסתרה אחת, וחיבר אותה לקדושה. כי כשהמם, אם אדם תמה, שבה עומדים בבחינת פנים, דהיינו שהרצון הוא להמשיכה ממעלה למטה, אף על פי שהיא מלאה דינים, אז היא ברשות הסתרה אחת. שהסתרה אחת מושך ממנה המוות כנן, אומנם. אם מעמידים המם ודם תמה שבא בבחינת אחוריים, דיין שדוחים המשכה הזו מחמת הדינים שבה, הרי חוזרת לקדושה. זאת אומרת, אם לוקחים את הרצון, את הרצון לקבל, את התאווה, וממירים אותה במקום שתהיה ממעלה למטה, שתהיה ממטה למעלה, אז דווקא אם אותה תאווה אפשר להפוך אותה לקדושה. לא צריכים להשתמש בה דווקא בתומה, דווקא בגלל שבא לי ככה. אלא צריכים לפעול אותה כחומר גלם לייצר ממנה קדושה. כי נעשית שומרת על הקדושה שלא ימשכו הרשעים ממנה ממעלה למטה. ואז היא מתאווה כי אין מסך. זה שכתב, עד כר עלה שמה המפורש, הזכיר עליה את השם המפורש, ונחת לה אות לגבי, והוריד את האות מם הזו לקדושה, לצד הקדושה.
שהוא קו האמצעי, שהוא זירן, פנוסות שם המפורש. דיינו שם בן ד' י' כ' ו' כ'. ונודע שקו האמצעי ממעט את הגר לשמאל. שבהם אחוזים עשית רע חווי הרשעים. ולפיכך, סוד הכי ריק. לפיכך, כדי שאות מם תיתקן להיות שומרת על הקדושה. היה צריך מקודם להזכיר עליה שם המפורש של זירנפין כדי למעט הגרדי שמאל. ואז מה קרה? כאשר הוא הזכיר עליה את השם המפורש, אז ונחת להי עוד לגבי. דהיינו, שנחתה, ירדה ונעשתה המם לחלק מן הקדושה. זה שכתוב, ומה דאבה, רשחת. ומשהו היה רשחת שלקח את צד השמאל די קדושה, שהוא מבחינת יצחק. שהוא יצחק, הוא צד שמאל של קדושה, שעובד ממטה למעלה. משהו בנכנס להתלבש בחומה די שמאל די קדושה, שהוא יצחק. שבגימטרי הרשחת, כדי לשלוט על המים, הצטרף רמח. דיינו נצטרף האות מים לרשחת, ונהיה רומח. ונעשה אתה לבחינת רומח. שאם הדינים שבו הרג את זמרי וכוזבי, למה הרגם? מאותו רומח. הרומח הזה העביר את השליטה של אברהם אבינו, כמו שיצחק יצא מאברהם. וחיבר את המם ליצחק. שמם זה גם הזמן שנשא יצחק את רבקה, שהוא אותיות הקבר. והמם הזו היא מצרפת ליצחק שהוא ראש חטא את בחינת המם, שזה בגימטריה של אברהם. אברהם, נכון? שהם הדינים שבו הרג את זמרי וכוזבי. שזה נעשה על ידי הרומח שמיעט הגר דה שמאל והצרה מגיפה, בזכות הימין דה אברהם, שהרומח הזה בא מצד הרחמים. הוא לא היה איש שפעל רק בחמתו או בכעסו, אלא דווקא בגלל שכינה להשם. וכאן לשמה קדישה דה אבו מחברין לי ברשוע אחר. כי המם שהייתה בידי הסתרה אחר, הייתה שייכת, המם שערי תומה אלו, שהייתה בידי הסתרה אחר, הייתה שייכת באמת לשם הקדוש. להיות לשמירה לחוכמה מעיניקת הרשעים. שהמם הזאת היא בחינת האיס קדחיה. שהיא שייכת לקדושה. שהיא שייכת ליסוד דאבה. שהוא צד הקדושה, שהיא בבחינת ימין, דהיינו, חסדים מחוסים, בסוד מיר הדחיה, שעם הכוח הזה הייתה השתלטות כל פעם על הקליפה, וזה לא רק פנחס עשה, זה גם מרדכי עשה, וגם אברהם עשה, וגם לאה עשתה, וגם משה רבנו עשה. זה שכתוב בתוך מם, הווה הוא קנאה, דקנים, שהיה מקנא על מה שהמם היא בידי הסתרה אחר כך מבואר. ואיך הם לקחו את מם שערי התומה הללו. וזה שכותב באות תפסה מחדלת,
כיוון דחמה מלאך המוות, כיוון שראה מלאך המוות, לפנחס חטף לילה הוא מם בעדי, שהוא חטף לו את האות מם לעצמו, מיד טב לאחור, מיד שב לאחור. כלומר, כיוון שפנחס דחה את המם לאחור, דן שביטל אותם להיות פנים, דן שביטל להמשכה שלה, שהיא כבר לא יכולה להמשיך ממעלה למטה, והעמידה באחור, דיינו, שדחה את ההמשכה שלה. אז כיוון שהמם הזו היא כל כוחו של מלאך המוות, הרי נדחה עם גם מלאך המוות לאחור. דיינו שלא היה יכול לפעול עוד את המוות, הפוך. עכשיו, כשהוא מציג את המם, מה המם הזו עושה? היא דווקא דוחה את החוכמה. במקום לקבל את החוכמה, היא דוחה את החוכמה. פתאום החופש הזה הוא לא הפקרות. דווקא יש חופש להתנגד לתומה. זה שכתוב מיד טב לאחורה, וכן ותעצר המגפה. הכוח של המלחמה העיקשת הזאת, לראות לאן אתה לוקח את המם. האם אתה לוקח את המם, את המסגרת, ככוח, כגבול, שמונע את החיצוניים ונותן אפשרות לביטוי הפנימיים, או שאתה לוקח את הגבול הזה כדי לפרוץ אותו ולהגיד הכל הפקרות. מה אתה עושה עם החופש שלך? האם עם החופש מייצרים גבול או הפקרות? הסיטרא אחרא מייצרת עם החופש עבודה לפאור, שהיא הפקרות. לעומת זאת, הקדושה לוקחת את אותו חופש ומייצרת ממנו גבול שמאפשר ביטוי לקדושה. את אותו מם, עוד תפסמכת. עוד תפסמכת. מהי טעמה מם בגין דהי סימנה דמוות? היא סימנה דמם מלכיות, היא סימנה דדלת מיתות בית דין. ומתאמן סליק ונחית, נחית וסליק. סליק למם ונחית לדלת. נחית לדלת, הנה דלת רוחין, למתפרשן מגות חר ונוגבה, ממסבותה, ובגינה יהוד דלת מיתות בית דין. ומתאמן סלקין למם. היינו מם סימנה ומנין דמלאך המוות. ודן הטיל פנחס וקם בתוך מם. ועל דה ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. שואל, מהו הטעם שכינה את המם, דווקא את האות מם, הוא משיב? משום שהיא סימן המוות. סימן מם מלכות. סימן של דלת מיתות בדין. ומשם עולה ויורדת אותה מם. יורדת ועולה. כשעולה במספר היא מם, כשהיא יורדת היא דלת. זה נקרא עולה ויורדת. יורדת לדלת, היינו דלת רוחות המתפרשים מזכר ונקבה דתומה, ובשבילם הם דלת מיתות בית דין. זה כשהיא יורדת. ומשם עולים למם. היינו שהמם מסימן וכלים של מלאך המוות. וזה לקח פנחס וקם בתוך מם, ועל כן ולא קיליתי את בני ישראל בקינתי. ועוד אפשר לומר שהיא עולה גם עוד יותר. היא עולה לבחינת ו-400 איש עמו. אוגר יהיה זרחה ברצלו עליהם ועבדו ועינו אותם 400 שנה. שהמם הזה זה כוח של המלכות, של הרצון הגדול והשלם של גרד החוכמה. זיווג, זה גם נקרא זיווג, פנים בפנים זה אבא ואמא, שזה מה שגרם לשבירת הכלים. מסביר לנו בעל הסולם. המם הוא סוד דינים דדחורה, הנמשכים על ידי גילוי חוכמה ממעלה למטה. כאן נזכר לאל. ודינים אלו עוד אינם בחינת מוות.
אלא רק מכות ואיסורים. אומנם בסופם של דינים הם מתעורר המנולה שהוא סוד המוות. בסוד הכתוב לפתח חטאת רובץ. שאלה איפה אדם מתעורר. האם הוא נותן לזה לעלות יותר או שהוא מתעורר ומבין שצריך לעצור. וזה שכתוב מם בגין די סימנה דמוות, כי ממנה יורד ומשתלשל המוות בסוד הכתוב לפתח חטאת רובץ. היא סימנה דמם מלכיות, היא הסימן של מם מלכות, היא סימנה דדלת מיתות בדין, כלומר, שיש בה מם בית בחינות. בית בחינות אלו, בחינת מלכות ובחינת דלת מיתות דבדין. כאן נזכר עליהן, כי הוא מתאמן מן המם, סליק עולה ונחית ויורד, נחית יורד וסליק ועולה. עולה ויורד, יורד ועולה. עולה למם ויורד לדלת. כלומר, למעלה במקום גילוי המם, היא מלכות בלבד ואין בה מיטה. וזה שכותב, עולה למם, דהיינו כשעולה במקומה, היא רק מם מלכות ולא מיטה. אלא ונחית לדלת, כי יורד דהיינו בסופה למטה, נגלות דלת מיטות בדין, הבאים ממנולה. בסוד הכתוב, לפתח חטאת רובץ. ועל כן, היינו מם, הסימן שלה, אומני דמלאך המוות. כלומר, כיוון שהמם יורדת בסופה לבחינה ד', שזה בחינת המנעולה, שזה מצד מלכות הגנוזה ברדלה, או בחינת הרצון, שנקרא גדלות כלי הקבלה, שאסור לקבל שם. על כן משמש עם המלאך המוות לפעול עם מה? את המוות. עם מה הוא משתמש לפעול את המוות? עם התעוררות ההשתוקקות והגדלתה, ואז כשההשתוקקות היא כל כך גדולה, ואדם לא יכול לעמוד בה, אז במקום לקחת אותה לקדושה, אז יורדת איתו לטומאה. ודן נטיל פנחס, המם הזו, מבחינתה למעלה. בעוד שהייתה שם בסתרה אחר מבחינת מלכות בלבד, מבחינה זו לקח פנחס, והעמידה וחברה בקדושה. ועל כן, המלחמה הראויה בתאווה אינה לבטלה לגמרי. שלא נלחם פנחס במם, אלא לקחה לקדושה. ככה האדם צריך ללמוד כיצד לקחת את תאוותו הגדולה לקדושה ושם לפעול אותה. ולא להגיד אני רוצה לבטל אותה לגמרי, אלא לפעול את התאווה, אבל בקדושה. כי אי אפשר הרי לבטל אותה, וזה מבחינת יצחק. גם זה אברהם אבינו בהתחלה לא הבין. אבל ברגע שנתן לו את יצחק, הבין שאי אפשר בלי הרצון לקבל הגדול, אחרת איך לקבל את ההטבה השלמה מאיתו יתברך. ודן נטיל פנחס. בעוד שהייתה שם בסתרא אחרא בבחינת מי מלכות בלבד. אדם צריך לראות להיות עם עיניים פקוחות. כשהוא רואה שאת אהבתו עובדת נגדו, למה הוא כל כך מכור אליה ולא מצליח לצאת מההתמכרות הזאת של הרדיפה אחרי את אהבתו? ועוד גאה בכך, כשאין לו ברירה, מה הוא יעשה? אם הוא לא יכול להתגבר, אז הוא גם מייצר השקפה למה זה כל כך נכון. מתחיל להיות גאה בהפקרות שלו, במקום לנסות להכניס את אותה תאווה לקדושה.
וזה שכתוב וקם בתוך מהם, דהיינו שחיברה לקדושה. מבחינת החוכמה דקדושה שתהיה לשמירה מפני החיצוניים כנל, בדיבור הסמוך. אומר, אני אהנה, אבל בקדושה אני אעשה לי מסגרת איתה. והערת החוכמה נקראת קימה. זה שכותב וקם, היינו שקיבל הערת חוכמה, בתוך מהם. שהמם הייתה משמרת לו החוכמה מסביב מפני החיצוניים. כי באופן זה, קבעה בקדושה. רוצה לומר, זה שדחה בבחינת מנעולה, זה אפשר לו לקבל בבחינת מפתחה. דהיינו, לקבל וגדי חוכמה במקום הקדושה, על ידי זה שהיה יכול לקבל את האור הזה של החוכמה בקדושה. עוד תו סמכתת. עוד תו סמכתת. וכי איך השיב פנחס, חמתי דקוצ'ה ברכו, והכתיב, היו המתים במגפה וגומר. אילה מית, חד מיניו, אבא אמינה, השיב את חמתי. אבל כיוון דכל ען המיתו, מי טעמה השיב את חמתי, ולא חיליתי את בני ישראל. אלא ודאי ברירה דמילה. ויילה לברנש דפגים זרה, ויילה למען דלה נתיר זרה, כתקה יאות, חס ושלום דאפילו חד מישראל מית. אלא שיבת דשימון, כד עת אינון ערב רב. התערבו בנשים דשיבטה דשימון, בתרד התגיירו והולידו בנין. מנעון מיתו בעגל ומנעון מיתו במותנה. ואחרנין מיתו אחר, היינו נשתערו, עדה עוד הכתיב היו המתים במגפה אשר מתו לא כתיב, אלא המתים, מתים דמעיקרה אבו. שואל, אתה אומר שפנחס עשה פה איזשהו תיקון גדול. אתה אומר, ישיב חמתו של הקדוש ברוך, הוא אומר, איך הוא ישיב את חמתו? והרי כתוב, היו המתים במגפה, כך וכך. אם לא היה מת אחד מהם, הייתי אומר, השיב את חמתי. אבל כיוון שאלו מתו, מהו הטעם לומר, השיב את חמתי ולא קיליתי את בני ישראל? הוא משיב. אלא ודאי, בראש של הדבר הוא, אוי לו לאדם שפוגם זרעו, אוי לו למי שאינו שומר זרעו כראוי. שכל אלו שלא שמרו זרם כראוי ולא הסכימו לחזור בתשובה, כל אלו מתו במגפה. נו, אז מה עשה פנחס? פנחס הלך ביניהם ורצה להחזיר אותם בתשובה. מי שחזר בתשובה, הלך מלאך המוות, ראה את האות מם על מצחו. שהוא שב בתשובה, לא הרג אותו. כך אומר, אוי לו למי שאינו שומר זרעו כראוי, שכל אלו מתו במגפה, אבל חס ושלום, שאפילו אחד מישראל מת. אלא, שבט שמעון, כשבאו הערב רב, נתערב בנשים של שבט שמעון, אחר שנתגיירו. והולידו בנים. אז מה קרה? למדנו עוד בחטא העגל, שערב רב בא והתערב עם ישראל. הערב רב בא והתערב בנשים של שבט שמעון. אחר שנתגיירו כמובן, כי לא היו לוקחים אותם, לא היו מתגיירים. והולידו בנים. מהם, מאותו הערב רב האלו, מתו בעגל, ומהם מתו במגפה. ואחרים שנשארו מתו כאן. זה שכותב, ויהיו המתים במגפה. אשר מתו לא כתוב, אלא המתים. שהיו מתים מכבר. מה זה המתים במגפה? אומר, אלה שהלכו להתגאות בהפקרות. אלה שעבדו את הפאור. ולא רצו לשוב בתשובה, ורצו לעבוד את התאווה האישית שהיא נקראת מם, 40 שער, מם שערי תומה, ויהיו המתים במגפה. לא אשר מתו במגפה, המתים, למה את אומר המתים? כי זה הטבע שלהם. טבע המתים במגפה
הם כך וכך. למה? כי הרשעים נקראים מתים. מאיפה הם באו? באו מהערב רב. שערב רב לא נגמר, לא קילינו את כולו, אחרי חטא העגל שאמר משה רבנו ללכת ולהרוג, וכל מי שלא היה מוכן ללכת בדרך השם, אמר מי להשם אליי. ופה נשארו עוד שעריות של הערב רב ושבט שמעון, לכן הם נקראים מתים. עוד תפיים. עוד תפיים. ובגין די הסתמרו ישראל וכל אינו זרה קדישה, התמנון כולו, בגין דלה חסר אפילו חד מניו. ואל דקתי ולא חיליתי את בני ישראל, מכלל דאחרנין קלו. וכן השיב את חמתי מעל בני ישראל, מעל בני ישראל השיב, אבל מעל אחרנין, דאבו ערב רב, לא השיב. ואל דה ראשים קרא ואמר, מעל בני ישראל. ובגין די התמנו בני ישראל כמדלקמין, וחיבר לון קודש הברכו בעדה. כגב נדע, בעובדה דאג, דכתיב, היפול מן העם וגומר. כל אינון מערב רב אבו. ולהחזעה דלה אבו מבני ישראל, מה כתיב לבטר, ויקאל משה את כל הדת בני ישראל. ומשום שנשמרו ישראל וכל אלו זרע הקדוש, נמנו כולם, ולא היה חסר אפילו אחד מהם. ועל כן כתוב, ולא קיליתי את בני ישראל, משמע שאחרים, שאינם מבני ישראל קילה. וכן, השיב את חמתי כתוב, מעל בני ישראל. משמע, מעל בני ישראל השיב. אבל מאחרים, שהיו ערב רב, לא השיב. ועל כן מציין, הכתוב ואומר, מעל בני ישראל, משום זה, נמנו בני ישראל כבתחילה, וחיבר אותם, הקדוש ברוך הוא עמו. כן זה במעשה העגל, שכתוב, ויפול מן העם וגומר. כל אלו מערב רב היו, ולהראות שלא היו מבני ישראל, מה כתוב אחר כך, והקל משה את כל עדת בני ישראל, ללמד. שכולם היו בשלמות. אנחנו רואים שבכל אדם מתערב בו ערב רב. כאשר יש דין על האדם, לא מחלים את הצד הטוב שבו, אלא רק את הצד הרע שבו, את הערב רב שבו. ולכן צריך לשמוח שמחלים את צד הרע. למה כואב לו? כי הוא קשור אליו, הוא מוצמד אליו, בגלל ההצמדה הקשה לו. אבל אם הוא יסתכל היטב, זה צד הרע שבו. ולא לפחוד מהדין הזה שבא מלמעלה, כי הוא בא לטובה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כתוב, וירא פנחס. מה הוא ראה וכיצד הוא טיפל במה שראה. שאלה שנייה, במי קינה פנחס ומה מרמז לנו שפנחס עם יוד הוא גימטריה יצחק ועם האות מם הוא גימטריה אברהם. שאלה הבאה, כיצד קשור מעשה פנחס לחטא אדם הראשון? שאלה הבאה, כיצד ומה המשמעות של לקיחת המם מהסטרא אחרא והבאתה לקדושה? שאלה הבאה, כיצד השיב פנחס חמתו של הקדוש ברוך הוא?
שהרי היו מתים. מי הם המתים? ומה העניין זה בנפש האדם? עד כאן היום, תודה.